מכבי כישרונות חדרה רוצה לאיים על תואר האליפות, ולשם כך ידע שהיא חייבת לנצח את מכבי חולון, שבעצמה עדיין נלחמת על הכרטיס לפלייאוף העליון. חדרה חיפשה את השער הראשון, טעות בהגנה של חולון, והכדור מגיע לנורה אבו שנאב שנמצאת לבד לגמרי, אבל בועטת למשקוף. עדיין חדרה, הכדור חופשי מגיע לרחבה, סנדרה צייצה יוצאת, יש שם קרב בינה לבין דוברת בנדל שכובשת, אבל השופט פוסל את השער בטענה לעבירה על שוערת חולון. חדרה המשיכה לחפש את השער, עבירה של צייצי בתוך רחבה והשופט שורק על כדור עונשין. דניאל סופר ניגשת לביתה, אבל הצלה נהדרת של צייצי. זה לא נגמר. עכשיו צייצי לוקחת וזה נגמר. מחצית שנייה חדרה שלחה את לוי אבן אברקרייק, אבל הכדור שלה הולך מעל המשקוף. חולון ניסתה גם לצאת להתקפות מדי פעם, הכדור מגיע לאמסילי שמשתחררת יפה, אבל הכדור שלה הולך מעל השער. דקה 93, בלגן ברחבה, מי שראשונה להתעשת היא שושנה קמבל, שממש לקראת השריקה כובשת את שער הניצחון של חדרה. איזו שמחה בחדרה, איזה בלגן בהגנת חולון. בואו נראה את זה שוב, בלגן ברחבה, שושנה קמבל עם הרגל כובשת. בסיום, 3 נקודות חשובות לחדרה, חולון תקווה למידע במחזור האחרון של אסה תל אביב ושל הפועל רעננה כדי להשיג את הכרטיס לפלייאוף העליון. המשחק כזה שכשאתה רואה אותו בדקות הראשונות, אתה כבר מתחיל להרגיש את הבנות ושמנו לב שהאנרגיות לא היו גבוהות כמו שאנחנו ציפינו מהן. חולון קבוצה עיקשת, משחקת חזק, משחקת מבחינתם נכון, אלה הכלים שיש להם. רואים שהם מאומנים, אני חייב להחמיא לליקו, אני חושב שאם אני מסתכל על כל מאמני הליגה וכל אחד עם החומר שיש לו, אני חושב שאפשר להגיד שליקו זה מאמן העונה, כי הוא מוציא מחומר של ליגה שנייה, מאבק לפלייאוף, מוריד בפניו את הכובע, כל הכבוד לחולון ולליקו. לגבי הקבוצה שלנו, אתה יודע, זה 3 נקודות, זה לא משנה שזה בא בצורה הזאת, נכון שזה עשה לנו קצת דופק מואץ, אבל ממשיכים הלאה, יש לנו משחק עם פתח תקווה בשבוע הבא ואז ניכנס לפלייאוף ונתקן את מה שצריך לתקן.